בואו נדבר על טיפול בחרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ובכללי טיפול בנפש שלנו, בנו, במי שאנחנו. מה הדברים החשובים שצריך לשים לב אליהם בטיפול לפני שאנחנו ניגשים ומתחילים. ולמה? זה לא יכול להיות חברים שמטפלים בנו. וזה באמת לא יכול להיות. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על דבר מאוד מאוד חשוב בטיפול. צריך להבין את עניין הטיפול והחשיבות שלו. הרבה פעמים לפעמים אנשים אומרים לי, כן, מצאתי איזה מטפל שמטפל בי בחינם, או שמצאתי דודה של חבר שלי מטפלת אז היא עוזרת לי, או שחבר שלי למד קואוצ'ינג אז הוא עוזר לי, או האם חבר שלי פשוט חברים יעזרו לי. צריך להבין שבעניין של הטיפול, צד אחד מגיע עם בעיה. וכדי לפתור אותה אנחנו צריכים להתרכז בבעיה. אנחנו בעצם שני אנשים שמתרכזים בבעיה הזו. כשאנחנו ניגשים לחבר, אז אנחנו בעצם, אנחנו צריכים להתחשב בו. אנחנו לא מתרכזים רק בבעיה ובפתרון שלה. אנחנו צריכים גם להתייחס לחבר, להתחשב בו, והחבר גם מביא דעתו, ומביא את מישהו, ואת מה שהוא חושב לגבי זה, ומה הוא היה עושה בסיטואציה הזאת. אבל צריך להבין שבעצם זה לא החבר בסיטואציה, וזה לא הבעיה של החבר, זו הבעיה שלך. ולכן צריך שהפתרון באמת יתאים לך ולסיטואציה שלך ולמי שאתה. מה גם בנוסף שאי אפשר עכשיו לשבת עם חבר שעה ולדבר רק עליי ועל עצמי. נכון, אנחנו נרגיש אגואיסטים. אני גם צריכה לשאול את החבר ומה איתו ואיך הוא מרגיש וכאלה. אז בגלל זה עם חברים זה פחות עובד. כמה שאנחנו כאילו מדברים על עצמנו וזה. חברים בסופו של דבר לא יכולים לנתק את עצמם מהסיטואציה, כמה שהם חושבים שכן, הם לא יכולים באמת להיות אובייקטיביים לדבר הזה, אבל לחברים יש כן תפקיד חשוב, יש כן תפקיד חשוב של בעצם לתמוך נפשית, של לעודד, של להגיד אני פה איתך, הכל בסדר, אני מאמין בך, הכל יהיה טוב, אם אתה צריך ממני משהו אני כאן, בעצם נתנו להרגיש לא לבד. הם כנראה לא יוכלו לעזור לנו לפתור את הבעיה, בטח ובטח כשהידע שלהם מוגבל, בטח ובטח אין להם כלים, או שהם לא מכירים את התופעות, הם לא חוו את זה, הם לא יודעים בעצמם מה לעשות. אז באמת, הרבה פעמים אנחנו מצפים מהחברים שלנו, אם אתם כאלה חברים טובים, אז תפתור לי את הבעיה, אז תעזור לי, כאילו. אבל יש פה בעיה. החבר כנראה לא באמת יכול לפתור את הבעיה. הוא לא איש מקצוע. זה כמו שאני אבוא עם שפעת או ממש קשה, ואני אגיד לחבר, תפתור לי את הבעיה, אני מה, אבל אתה חבר שלי, אז תטפל בי. אבל הוא לא רופא. הוא לא יכול לפתור את הבעיה, הוא לא יודע מה לעשות. הוא יכין לי מרק, מים, ינסה לעודד אותי, יביא לי שמחה, אבל הוא לא יוכל לגרום לי להרגיש יותר טוב. הוא לא רופא, הוא לא יודע מה לעשות, אין לו מושג. הידע שלו בסופו של דבר מאוד מאוד מוגבל. אז גם בזה צריך להתחשב. לפעמים נורא אנשים שמאוד שיפוטיים כלפי החברים שלהם בזמן שהם במצב הזה, וממש שורפים את החברים. הוא לא חבר אמת. זה לא אומר שהוא לא חבר אמת, הוא פשוט לא רופא. הוא לא מטפל והוא לא אמור לדעת מה לעשות ואיך לעזור לך. הדבר הבא שחשוב להבין זה שטיפול הוא אסימטרי. הוא אסימטרי. אין פה שוויון. יושבים שני אנשים לפתור בעיה של אדם אחד. כן, אנחנו מדברים על טיפול אישי, פרטי, לא עכשיו בקבוצה. שני אנשים יושבים לפתור בעיה של אדם אחד. זה אסימטרי. כי המטופל לא מנסה לפתור עכשיו את הבעיות חיים של המטפל. הוא לא יכול לשאול את המטפל, ומה איתך, מה עם הילדים, מה עם אשתך, כן, איך אתם? הכל בסדר. לא. שואל אולי שאלה בהתחלה כזה בנימוס של מה שלומך. ואנחנו לא מתעסקים בבעיות של המטפל. המטופל לא מנסה לפתור את הבעיות של המטפל. אלא אנחנו יושבים שני אנשים ופותרים את הבעיה של המטופל. ובגלל שזה אסימטרי, וזה חייב להיות אסימטרי כדי באמת לעזור להצליח לפתור, כי אם זה סימטרי זה כבר חברות, ואז אנחנו רואים שהחברות לא פותרת לנו את זה.
זה חייב להיות אסימטרי, וכדי לאזן את זה, כי המטפל בעצם בא ועוזר למטופל, כדי לאזן את זה, כי אחרת שאנחנו יודעים שזה אסימטרי, אז אנחנו עצורים, אנחנו כלואים בתוך איזושהי סיטואציה כביכול, כי המטפל עושה לנו טובה, הוא עושה לנו ג'סטה, אז הוא מחליט. הוא מחליט מתי, והוא מחליט איך, והוא יגיד למה, כמה ואיך, ואני לא יכולה להתווכח איתו, כי זה אסימטרי. אז על מנת ליצור איזושהי סימטריות, אנחנו צריכים לתת לו משהו בחזרה. אוקיי? ובדרך כלל אנחנו נותנים כסף. כי אנחנו לא יודעים מה המטפל רוצה, ואנחנו לא יכולים לתת לו, לא, את המטפל אולי רוצה רכב חדש, אוקיי? אני לא יכולה עכשיו לתת לו רכב חדש, אוקיי? אז כי רכב חדש כנראה עולה הרבה יותר מהטיפולים, אז אני נותנת לו כסף, וגם עוד מטופל נותן לו כסף, ועוד כמה מטופלים נותנים לו כסף, וכל זה ביחד הוא הולך והוא קונה רכב. במקום שכל המטופלים האלה עכשיו ביחד ילכו ויקנו את הרכב, כל אחד נותן לו כסף, והמטפל יקבל בזה את מה שהוא רוצה ומה שהוא צריך. אנחנו צריכים עזרה מקצועית, והוא צריך כרגע אוכל. אז אנחנו חייבים לתת איזשהו משהו, כי יש כאן אסימטריות. וברגע שיש אסימטריות שרק צד אחד נותן, הצד השני המקבל הופך להיות פסיבי. ואנחנו לא יכולים שהמטופל יהיה פסיבי. אי אפשר. אם המטופל פסיבי הוא לא בתהליך, אין תוצאות, לא יקרה כלום, לא יקרה שום דבר. רוצה לדבר עם איזה מישהו, והוא שואל אותי כל פעם שאלות. ואמרתי לו, אוקיי, אני מבינה, אבל אתה בתהליך של טיפול כבר 3 שנים. אז איך אתה ממשיך לשאול אותי שאלות, ואני אענה לך מה שאני יכולה לענות, כמובן בלי אבחון, ומה שאני יכולה לתת ככה מידע שהוא כללי, כי אני לא מכירה את המקרה לפרטיו, אבל אתה מטופל כבר 3 שנים, אותו מטפל. למה אתה לא שואל אותו? למה אתה לא שואל את המטפל שלך את כל השאלות האלה? הרי זאת העבודה שלו, זאת המטרה שלו. אני ברגע שמצאתי מטפלת, באתי אליה עם השאלות. לא שאלתי מטפלים אחרים. היא צריכה לדעת, היא צריכה לענות לי, אני סומכת עליה. אני בוטחת בה, אני הולכת בדרך שלה. לא הולכת בדרך של מישהו אחר, והיא מלווה אותי בדרך של מישהו אחר, נכון? אני הולכת בדרך שלה, אני שואלת אותה את השאלות האלה. ואז שאלתי אותו, אמרתי לו, למה אתה לא שואל את המטפל שלך? לא, אני שואל אותו גם, אני רוצה פשוט לשמוע גם ממך. אוקיי, סבבה, אין בעיה, אני עונה בסבלנות. וככה כל כמה זמן עוד פעם ועוד פעם שאלות, ואני אומרת, וואו, רבק, 3 שנים באותו מצב, 3 שנים בטיפול, ועוד לא יצאת מזה? אני כבר הייתי מזמן מחליפה מטפל או מטפלת, ואז שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, למה אתה לא מחליף מטפל? כל פעם אתה בא ואתה שואל אותי עוד ועוד שאלות. אתה 3 שנים באותו מצב, 3 שנים באותו תהליך עם אותו מטפל, ואין לך תוצאות. לא, אני מרגיש טיפה יותר טוב. אמרתי, אוקיי, אבל הטיפה זה לא מספיק ל3 שנים. אנשים איתי ממש לא עושים תהליך של 3 שנים, נראה לי כאילו, זה נראה לי מטורף, 3 שנים ואתה עדיין בתוך תחושות קשות של ניתוק. למה לא להחליף מטפל? זאת אומרת לי, כי אין לי כסף למטפל, והמטפל הזה מטפל בי בחינם. ופה זו הבעיה. זאת אומרת לו, אוקיי, זאת הבעיה. אתה חייב להחליף מטפל, וללכת למטפל שאתה משלם לו כסף, ואתה סומך עליו. למה? ויש פה 1,000,001 סיבות. דבר ראשון, המטפל מטפל בך בחינם, זה אומר שאתה חייב לו טובה, אתה חייב לו ג'סטה, כל מה שהוא יגיד לך, אתה חייב להגיד לו אמן. אתה לא יכול עכשיו להתחיל להתווכח איתו ולהגיד, אני לא מסכים עם זה, או אני חושב כך וכך. לא. אתה גם לא יכול לדרוש יותר מפגשי טיפול, או פחות, או לא יודעת מה. אתה חייב ללכת אחריו. זה אומר שאתה לא אקטיבי, אתה בעצם הפסיבי, אתה זה שעוקב אחרי. הוא הולך ואתה הולך אחריו. לא טוב, לא טוב. הוא צריך להנחות אותך, ואתה זה שאקטיבי, אתה זה שהולך. דבר נוסף, אתה לא יכול להתנגד למה שהוא אומר, אתה לא יכול להגיד לו, אתה טועה, אני לא מסכים איתך. אתה בעמדת חולשה, כי אתה לא משלם. הוא עושה לך טובה, הוא עושה לך ג'סטה. אם אתה משלם, אתה יכול להגיד, אתה לא מספק אותי, אני אלך למישהו אחר. תן לי את הסחורה. כי אתה לא צריך להיות חצופים. אבל בתת מודע שלנו, בעצם בכוונות שלנו, בגישה שלנו, אנחנו יודעים שמגיע לנו את העזרה הזאת. מגיע לנו. כן? אני משלם על זה, אני נותן לך משהו ואתה צריך לתת לי משהו בחזרה. אז אנחנו ניקח את מה שמגיע לנו. כשזה ניתן בחינם, אני אקבל את מה שנותנים לי, אני לא אבחר. אם עכשיו אין לי אוכל בבית ואני מבקשת סל מזון, ובסל מזון הביאו לי פסטה של חברת המותג,
כן, פסטת רמי לוי, ולא פסטת אוסם, אני לא יכולה עכשיו לבוא ולהגיד, סליחה, לא, אני לא רוצה רמי לוי, אני רוצה פסטה של אוסם. מה פתאום, נכון? יגידו לי, סליחה, תגידי תודה ותשתקי, קיבלת בחינם. אז אותו דבר גם באמת בעניין הזה של טיפול. והדבר האחרון, למה זה גם לא עובד, שזה בצורה הזאת של החינם, כי זה באופן פסיכולוגי, כשמשהו יקר יותר, באופן פסיכולוגי, נגיד בגדים. לואי ויטון, 3,000 שקל לתיק. וואו, זה איכותי, זה הגזרה, זה איך שהם חותכים את הבדים, זה סוג האור שהם משתמשים, זה סוג הבד, זה סוג זה, נכון? יש לנו סיבות. ולעומת זאת, עכשיו תיק בחינם שמצאנו ברחוב, זה לא מלוכלך, מגעיל, לא איכותי, זה יקרה בשנייה, נכון? זה פסיכולוגי, זה פסיכולוגי. כשמטפל מטפל בנו בחינם, אנחנו באופן פסיכולוגי חושבים עליו קצת שהוא כנראה פחות טוב. מטפל שלוקח 1,000 שקל לפגישה, כנראה שאנחנו נצא מרוצים באיזשהו אופן. לא תמיד, אבל אנחנו נרגיש שקיבלנו משהו איכותי. כמו לדוגמה שאנחנו קונים תיק של 3,000 שקל, לעומת תיק של 10 שקל. תיק של 3,000 אנחנו נשמור עליו יותר, אנחנו נגיד וואו, זה איכותי, וואו, זה בצורה פסיכולוגית, אבל אין מה לעשות, זה משפיע, ובטח בטיפול. כשאנחנו מגיעים לטיפול בחינם, אז אנחנו חושבים שכנראה המטפל הוא קצת פחות איכותי ופחות טוב, וכשאנחנו הולכים לטפל שהוא לוקח נגיד 1,000 שקלים, באופן פסיכולוגי אנחנו מעריכים אותו שהוא כנראה יותר מקצועי, יותר אמין, יותר מבין, יותר מתמחה. אז כמובן באופן פסיכולוגי. אנחנו לא צריכים ללכת למטפלים של 1,000 שקלים, אבל לא ללכת למטפלים של בחינם. לא ללכת אפשר ללכת להתנסות. אני לא אומרת תשללו, אם זה בחינם, למה לא לקחת, אבל גם להיזהר, גם לשים לב, כי אתם יודעים, לפעמים הזול עולה ביוקר. גם כשאנחנו לוקחים דברים בחינם, לא צריך כל דבר, כן? אנחנו לא מוצאים אוכל על הרצפה ומכניסים אותו לפה כי זה בחינם, כי ראינו אוכל על הרצפה ברחוב, נכון? אנחנו לא עושים את זה, אפילו שזה בחינם, יש פה אוכל בחינם, אנחנו לא עושים דברים כאלה. אז אותו דבר, גם טיפולים בחינם, אנחנו עדיין בודקים ושוקלים, לא לקפוץ על המציע, להגיד יאללה חינם הלכתי, לחשוב לפני, לבדוק, וכן לתת משהו, לתת תשלום למטפל, גם הוא לא רוצה את זה, ואחר כך הוא ייתן את זה לתרומה, לתת לו איזה משהו. למה? כדי לאזן את זה כמה שיותר, ליצור איזשהו איזון אנרגטי, איזון פסיכולוגי, כאילו, שהפסיכולוגי שלנו, אנחנו יודעים שאנחנו נתנו משהו, ומגיע לנו לקבל חזרה. רק ככה אנחנו נוכל באמת להכיל, ואז להיות גם הרבה יותר נוכחים בטיפול, ובאמת להוביל קדימה את הטיפול שלנו, ולקבל ולקחת, ולהוביל את עצמנו, ולא לחכות שהמטפל פשוט תיתן לנו מה שיש. זה ממש חשוב. אנשים מבזבזים את הזמן שלהם ככה שנים על טיפולים כאלה, או בניסיון שהחברים פשוט יפתרו להם את זה, ומן הסתם לא מגיעים לתוצאות. אז אם אתם נמצאים באיזשהו טיפול כזה, תעשו את השינוי, אני מבקשת מכם, פשוט כדי שתרגישו טוב כמה שיותר מהר. חבל על הזמן וחבל על הסבל. בואו נדבר ככה, אם זה כסף מול סבל, אז תקשיבו, הסבל גומר. בשביל מה? כאילו, באמת, עזבו את הכסף בכלל כמה זה עולה. העניין הוא הסבל. לא לסבול עוד יום של סבל, לא שווה את זה. תעשו את השינוי, תראו תוצאות הרבה יותר מהירות, אני מבטיחה לכם. כמובן, למצוא מטפל טוב שמתאים לכם, וזה יש סרטונים אחרים שאני מסבירה איך מוצאים מטפל שמתאים לכם. נכנסת לפרטים, אז תעברו על זה לפני שאתם מתחילים טיפול, לפני שאתם מחפשים מטפל, שיהיה לכם את ההנחיות ממה להיזהר, מה לשים לב, מה לבדוק, כדי שתדעו שהגעתם למטפל שבאמת יוכל לעזור לכם, ולא תבזבזו יותר לא זמן, לא כסף ולא אנרגיה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק, כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. ואם יש לכם שאלות, עצות, טיפים, תרשמו כאן בתגובות, שתפו אותנו ואני אשמח לענות לכם. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!